זה היה צפוי, ובכל זאת, כשהטיל הערב מבקר המדינה את פצצת הגז הטבעי שלו, האפקט שלה חזק יותר מכל מה שהיה כאן עד עכשיו. הביקורת נוקבת, היא מציירת טיפול הממשלה עד היום בחיפושי ותגליות האנרגיה, עם כל לשון הזהירות וההמעטה, ככושל ביותר. כמעט בכל תחום כשלו המדינה וזרועותיה השונות. עכשיו אומר המבקר, חובה לעצור, להתחיל מחדש ולהוריד את המחיר שכולנו נשלם. את המתווה המפורסם שעליו ממליצים כל אנשי השלטון, מלמעלה עד למטה, אפשר על פי הדוח הזה להכניס למגירה. וזה בלשון המעטה, גם כן. תראו, יש פה שני נושאים נפרדים. אחד זה מתווה הגז והמחירים, יקר, לא יקר, לייצא או לא לייצא. אני עוזב את זה רגע בצד, זה חשוב. אבל הרבה, הרבה, הרבה יותר חשוב. אני קורא את הדוח הזה, את עיקרי הדוח הזה, ואני יוצא מודאג ומזועזע מהתנהלות של מדינה. תאר לך שהצבא חס וחלילה היה מתנהל ככה. תאר לך שהבתים שלנו היו מתנהלים ככה. זה נראה כמו אנרכיה שכל אחד עושה מה שהוא רוצה בצורה הכי שלומיאלית בעולם, ואם ככה מתנהל נושא של גז שהוא חשוב, אז איך מתנהל את המדינה? אנחנו פעם ראשונה רואים איך המדינה הזאת לא מסוגלת לנהל את עצמה כמו שגן ילדים מנהל את עצמו. זה פשוט נראה זוועה. וזה מדהיג. זה מדהיג, כי אם ככה המדינה מתנהלת, אנחנו נגיע למקומות הרבה יותר גרועים בנושאים הרבה הרבה יותר חשובים. אני יצאתי מקריאת הדוח הזה עצוב ומודאג. שלמה, ואחרי שנאמרו הדברים האלה, האם המתווה, מה שנקרא הסכם, שהם מנסים לשכנע אותנו לחתום מהר מהר מהר, הלך עליו? הוא לא יעבור, המתווה לא יעבור, כי יש דבר אחד, גם אמרתי את זה אצלך פה כמה פעמים, דבר אחד מאוד חשוב, המחיר. אבל לא המחיר אם הוא גבוה או נמוך, כי המחיר חייב בסוף דבר להיות מוסדר על ידי איזו נוסחה מסוימת שמורכבת מכמה וכמה מרכיבים, והמחיר יכול לעלות ולרדת, אבל לקחת מחיר סתם ולקבוע מחיר, אולי הוא גבוה מדי, אולי הוא נמוך מדי, ומה יהיה עוד שנה, מה יהיה עוד שנתיים, מדברים על 15 שנה שהממשלה או הכנסת או הריבון לא יוכל להתערב, זה דבר טיפשי. לכן עניין המחיר מאוד מאוד חשוב. מצד שני, אני חושב שצריכים לעשות מחיר שהוא מורכב ואיזה נוסחה. מצד שני, אני חושב שצריכים להגיע להסדרה עם החברות, צריכים לקדוח, צריכים להוציא את הגז, צריכים שיהיה תקציבים, כי אתה תראה ששר האוצר, בנושא הבא שנדבר היום, הוא צריך הרבה כסף לעובדים שהוא עומד לגייס. אבל הבעיה היא שלמה שחתמו על הסכמים, המדינה חתמה על הסכמים שהיא צריכה לשבור אותם כל פעם מחדש. גם זה לא התנהלות. כנראה שכל העסק הזה לא התנהלות. אי אפשר ככה לנהל מדינה. תודה חברים, עוד ניפגש.